שנת 2011 הייתה השנה של הטאבלטים ללא ספק, ואנחנו כאן כדי לבחור את הטאבלטים הטובים ומעניינים של השנה. גד, מה הטאבלט שאתה בוחר בו לטאבלט השנה? תראה, האסוס טרנספורמר היה הטאבלט הראשון שבדקנו השנה, טאבלט עם אנדרואיד 3. מאוד התלהבנו ממנו בהתחלה, ואני יכול להגיד שגם אחרי 10 טאבלטים בערך שבדקנו, עדיין הוא הטאבלט הכי מלהיב בעיניי. מבחינתי, האסוס טרנספורמר הוא הטאבלט של שנת 2011. אז בוא ספר לי למה בחרת דווקא בו. אוקיי. הטרנספורמר הוא טאבלט אנדרואיד שסוף סוף מציג ביצועים וחוויית משתמש שמתקרבים לאייפד, ומצד שני יש לו גם את כל היתרונות של אנדרואיד. מערכת הפעלה פתוחה, אפשרות לווידג'טים, תמיכה בפלאש בדפדפן ועוד הרבה יתרונות. העיצוב שלו נראה מיוחד, מאוד דק ומתכתי, והחלק הכי מוצלח זה כמובן המקלדת שמתחברת אליו ומאפשרת להקליט בו בצורה מאוד נוחה, כמעט כמו במחשב נייד רגיל. אין ספק, אסוס טרנספורמר הוא באמת אחד הטאבלטים הטובים שיצאו השנה וזה גם ניכר במחירות, אבל אותי הצליח להפתיע השנה טאבלט אחר, מכיוון אחר. נדבר על הארקוס 80G9, טאבלט אנדרואיד 3.2 שנמכר בפחות מ-1,400 שקל. זה מאפשר לו חדירה לשווקים, לקהלים שבכלל לא הכירו טאבלטים לפני כן. ולכן מבחינתי הוא הטאבלט הנבחר לשנת 2011. נכון, הארקוס הוא טאבלט זול, ויחסית לטאבלטים זולים אחרים כמו אקפה פוטו או כמו המאג, דווקא פה יש הרגשה מצוינת של תמורה למחיר, אבל עדיין מרגישים פה שחסכו עלינו. בשורה התחתונה, אני חושב שמגיע לארקוס 80G9 להיות טאבלט השנה. כל הכבוד לארקוס, כשאני הייתי צריך לעשות את הבחירה האישית שלי, הלכתי על הטרנספורמר, שילמתי אולי קצת יותר, אבל קיבלתי טאבלט שהוא מפנק יותר, לא מרגישים שחסכו עליי, ובינינו מדובר בטאבלט בין המהירים ביותר שבדקנו השנה. מבחינתי, הטרנספורמר הוא הטאבלט של שנת 2011.